זה סיפור שמביא כתבנו אבידור שוורצמן. שם הבית היהודי, רשימת הבית היהודי למועצת העיר, השיקה אמש את הקמפיין שלה והצהירה בפומבי על תמיכתה במועמד לראשות העירייה. עורך הדין אריאל ממן, בוקר טוב לך. בוקר טוב. אתה במקום השלישי ברשימת הבית היהודי בבחירות למועצת עיריית נתיבות. שוחחנו גם לפני כמה חודשים כאן, בעצם בזמנו זה היה בעצם על איזה פורום שהיה שם, שהיה ראש הגרעין התורני בנתיבות, הורה לחברי הגרעין שרובם חברים במפלגת הבית היהודי שיצביעו דווקא לרשימת הליכוד בבחירות למועצת העירייה. אתמול אתם משיקים את הקמפיין שלכם, ומה מחליטים בסופו של דבר? נכון, בסופו של דבר אנחנו מבינים היום שכדי להוביל שינוי בתוך נתיבות וכדי לממש את המטרה שלשמה בכלל נכנסנו לפוליטיקה צריך שינוי, והשינוי צריך לבוא בכל המישורים, לרבות במי שהוביל את העיר הזאת לשנים הבאות. ולכן אתמול, לאחר מחשבה רבה ועמוקה, החלטנו שאנחנו תומכים באייל מסיקה, כי הוא איש שבעינינו ראוי, גם מבחינת הרצון שלו לאפשר לצעירים ולאנשים טובים להוביל שינויים בתוך העיר, וגם כי אנחנו מאמינים שהוא האיש הראוי לעשות את זה בשנים הבאות. אז קודם כל אתם בעצם תומכים באייל מסיקה, ומן הסתם ברשימת הבית היהודי למועצת העיר. זאת אומרת שהגעתם למסקנה כולם שהליכוד מחוץ לתמונה? יש אנשים שעדיין מתוך אינטרסים או פחדים או מתוך מחשבה שלא ניתן לשנות את מה שקורה בנתיבות, עדיין חושבים שצריך להצביע מחל, ואני חושב שזו טעות יסודית, ואנחנו ממליצים וחושבים שלא ניתן להצביע במקום אחר חוץ מלבית היהודי. וכמובן, כדי שהבית היהודי יוכל לפעול בצורה מלאה בקדנציה הקרובה, הוא צריך ראש עיר מאפשר, ראש עיר שלא יתנגח איתו, ראש עיר שלא יפחש בו, ראש עיר שמאמין בשינויים שהבית היהודי רוצה להוביל. ולכן מבחינתנו מה שצריך לעשות זה להצביע כמובן בית יהודי, כי זה ייתן כוח לראש העיר הבא. רק פה נזכיר, עורך הדין ממש, אנחנו נמצאים ב-60 ימים לפני הבחירות, ולכן תעמולת בחירות אסורה. אינני עוסק בתעמולת בחירות. שאלת אותי מדוע אני חושב שצריך להצביע בשני פתקים, אחד לבית היהודי ואחד לאייל מסיקה. זו דעתי, צריך לאפשר לתושבים צעירים איכותיים להוביל שינוי בתוך העיר ולהוביל אותה למצוינות, וזה מה שאנחנו מתכוונים לעשות בקדנציה הבאה. תגיד, מה הסיבה שדווקא מסיקה ולא יחיה זוהר? מה מסיקה יעשה שזוהר לא עשה ב-25 השנים האחרונות? ככלל, קודם כל אדם שעושה והגיע לאיזשהו מיצוי, אז קודם כל אני מברך אותו על מה שעשה בעבר. אני חושב שצריך רענון, הדברים צריכים ללכת למקומות חדשים, מאפשרים ושחושבים מחוץ לקופסה, ואני מאמין שראש עיר צעיר ועם אמביציה ועם המון מוטיבציה יכול להוביל דברים שתקועים בשנים האחרונות. וכמובן כל יכולת, אני אגיד את זה אולי יותר בצורה יותר נחרצת, אם בית יהודי או כל מפלגה צעירה קם בנתיבות, והדבר היחיד שעסוקים בו בעיריית נתיבות ובמפלגת מחל זה לבחוש ולחבל ולנסות למנוע מאיתנו להוביל שינוי, זה מראה שבסופו של דבר אין אופציה אחרת לעיר נתיבות. אם העיר נתיבות רוצה לאפשר לצעירים איכותיים להוביל אותה בשנים הבאות, היא צריכה ראש עיר שמאפשר לקבוצות החדשות להוביל שינויים, ולא איזשהו קיבעון שאומר אנחנו נשלוט ואתם תשבו בשקט, ואם תדברו אז אנחנו נגדכם או שאתם נגדנו. כן. טוב, אז נחכה ל-22 באוקטובר לראות באמת מה יחליט הבוחר, מה יחליטו הבוחרים. עורך הדין אריאל ממן, מקום שלישי ברשימת הבית היהודי למועצת עיריית נתיבות, תודה רבה לך, שיהיה בהצלחה. תודה לכם, יום טוב, שלום.